אלול. איזה שם מופלא. במיוחד כשאתה יודע שהראשי תיבות של אלול זה אני לדודי ודודי לי. מאוד פשוט. יש פה מערכת שבנויה בשביל שאתה תגדל, תצמח, והכי חשוב תחזור בתשובה. אבל כמו תמיד היא מתחילה ממך. כמו תמיד העיניים נשואות אליך. אני לדודי ואז דודי לי. אלול זה המלך בשדה. אלול ריבונו שלא נמצא פה. אבל אתה צריך לעשות את הצעד הראשון. אתה צריך לקבל את ההחלטה. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא כבר עשה את הצעד שלו. המלך בשדה. הקדוש ברוך הוא כבר עשה את הצעד שלו. קרוב השם לכל קוריו. לכל אשר יקראו באמת. אי אפשר יותר מזה. הקדוש ברוך הוא רק רוצה. שובו אליי והשובה עליכם. לכשאתה תחליט שאתה חוזר בתשובה, מה שהוא ייתן לך בחזרה, זה לא יהיה בפרופורציות למה שאתה נתת. פיתחו לי פתח כפתחו של, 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 כקבוצו של יוד. אני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. הקדוש ברוך הוא ייתן את החלק שלו. אבל מה איתך? אבל מה איתך? האם אתה מרים את הכפפה? האם אתה יודע לומר, אלול, אני לדודי, אני מתאמץ, אני עושה משהו, אני חוזר בתשובה, אני שב אל ריבונו של עולם. העמדה הנפשית הזאת, שאני יוצא מהמקום שבו הייתי אתמול, ומגיע למקום חדש שאליו אני מטפס, העמדה הנפשית הזאת היא לא קלה. תמיד קל לך להישאר בהרגלים, בידוע, במוכר, בנעים. וריבונו שם רוצה שתעשה את המאמץ. תצא אל הקור. תצא אל הלא נודע. באמת זה לא כזה נורא, וזה לא כזה לא נודע. אבל תצא לשם, תאמר אמירה. אני רוצה להשתנות, אני רוצה לשוב. או אז, כשתעשה את זה, כשתיתן את העני לדודי, ומיד, ודודי לי. ועליי תשוקתו, הוא רוצה אותי, הוא משתוקק אליי, הוא חפץ בי, אבל רק שיהיה קודם כל קצת, אני לדודי.